עלייה לאוויר. ממחר, יש השבתה של האתר הישן. מחר בשעות הצהריים, כבר לא תוכלו להיכנס לאתר הישן. ממחר עד יום ראשון. אם יש לכם היום או טיוטות או משהו, לא לעשות בקשות חדשות. רק טיוטות תסגרו. לא, חבל שזה יאבד. טיוטות תסגרו את כל הדברים. ביום ראשון, בעזרת השם, האתר חדש אמור לעלות לאוויר. אתם תקבלו דף עם הכתובת שלו, למי לפנות, ומה הכתובת של האתר. אם יכול להיות בימים הראשונים שיהיו תקלות, אנחנו בדקנו, נקווה שאין כלום, אבל אם יהיה תקלות, תקבלו את זה בהבנה. לאן אתם אמורים לפנות? אז שימו לב, באתר אמרנו שיש אפשר לעזור, אתם בטח מכירים את המייל הזה. יש פה מייל, לכתוב אליו לדיווח על תקלה. ניתן לשלוח מייל בצירוף תיאור מדויק של התקלה וצילום מסך לכתובת. אני מבקשת לא לכתוב לנו דבר שאין לנו מה לעשות איתו. זה לא עובד, לא נפתח לי, מה לא נפתח, מה לא עובד. אנחנו לא מבינים. אנחנו צריכים שתכתבו לנו דברים ותראו לנו אותם. בואי ניתן לכם דוגמה. נגיד אתם לא רואים פה משהו, שם הלקוח פה לא נכון, לא נפתח פה, לא מראה לכם, הגשתי בקשת שכר טרחה ואתם לא רואים את זה פה. אתם מצלמים את המסך. יש אפשרות גם להקיף בעיגול, מקיפים בעיגול את הדבר הנכון. ואז אתם שולחים וכותבים לנו במפורט באיזה תיק מדובר, מה המספר עורך דין שלכם. אנחנו צריכים לדעת מספר זהות של עורך דין וכולי, שנוכל באמת לטפל בתקלה. יש עוד דבר, היות ואנחנו מעבירים את כל הנתונים הישנים, הנתונים מהמערכת הישנה למערכת החדשה, אנחנו מבקשים שתבדקו את הנתונים. אתם פחות או יותר מכירים את התיקים שאתם מטפלים את הנתונים, תבדקו כל תיק שאתם מכירים אותו, תראו שבאמת התיקי בנים מוגדרים נכון, והלקוחות, והמסמכים נכונים, והדברים הסחת שלכם, כל הבקשות אחרות לא עוברות, אבל כל הדברים נתונים של התיקים עוברים, בבקשה, בבקשה תבדקו.